כמה חשוב לחזק בילדים שלנו ובעצמנו את היסודות של האמונה והביטחון בקדוש ברוך הוא. ילד שגדל בלי אמונה, אין לו ביטחון, כל החיים שלו הוא חי בצורה שהוא תלוש מהמציאות, אין לו על מי להישען. כמה יש היום שסובלים מחרדות, מלחצים, שאם מראש עוד מילדות היו מכוונים אותם, שכל דאביד רחמנה לתו אביד, שהכל משמיים, הכל לטובה, אתה עושה את ההשתדלות שלך, ודאי מוטלת עליך חובת ההשתדלות, אבל לאחר שעשית את שלך, איך שהקדוש ברוך הוא ינתב אותך, זה לכיוון הכי טוב, למקום הכי טוב. כשילד מכוון בצורה כזו, יש לו כלים להתמודד עם מצבים שונים שהוא פוגש במהלך החיים. אחרת, גם אם הכל זורם, הכל בסדר, אבל ברגע של מבחן, פתאום קורה איזה עניין מלחיץ, עניין מפחיד, מרגיש קריסת מערכות, או שהוא קורס נפשית, או כמו שהשם ישמור, יש אפילו צעירים כאלה שברגע של משבר, שלחו יד בנפשם. וההורים לא מבינים, הכל היה בסדר על דבר כזה קטן, אבל איך הוא הגיע לזה? כי הוא הרגיש שאין תקווה, שאין עתיד, וזה לא נכון. יש תקווה ויש עתיד והכל טוב. הוא חושב שהוא יברח מהצרות שכאן, והוא לא מבין שאם הוא שולח יד בנפשו, הוא יוצא מצרות קטנות לצרות הרבה יותר גדולות, בעולם האמת. אבל את זה הוא לא יודע, אף פעם לא לימדו אותו, אז הוא חושב שזה סוג של בריחה. כמה חשוב שנשלח את הילדים שלנו למוסדות חינוך תורניים, שילמדו בדרך של תורה, בתי ספר שמלמדים איתם על כל המושגים, שכל היסודות הפסיכולוגיים שיש בפרקי אבות, איזה הוא עשיר, השמח בחלקו, איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו, איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות. מכובד זה לא שאתה רוצה עכשיו שכולם יכבדו, אתה תכבד, הכבוד שתקבל זה כבוד אמיתי, לא כבוד מזויף, כי אתה מכבד את האחרים. אלה יסודות פסיכולוגיים בנפש האדם שחזל במשפטים קצרים לימדו אותנו איך להתנהל בעצמנו ואיך לחנך את ילדינו.